פה אני המאגד. אימבר רוצה שנעשה... איפה אימבר? עשר, עשרים, אחד, שתיים. איפה אימבר? תצחיק אותי, ואם אני לא צוחקת, אני מנצחת. טוב, יאללה, תעשה אחת, שתיים, שלוש. לא, לא ככה. הוא צריך להיות עם הגב ולעזור לך את הדבר. תהיה עם הגב. אז אסור לזוז, מי שזז ראשון, נועה מסתובב. עוד פעם, תספור. לא, תסתובב. לא, צריך ככה. אתה צריך לעמוד נגיד פה ולספור כמו שסופרים במקבועים. אנחנו הנה. איזה אורך קטע עושה?